תראי, יש לי כאן, אני לא יודע אם צריך את זה. מה? יש לי כמה מדרשות וכאלה מחלקות כאלה להקמה וכאלה. אוקיי. אז אני משאיר את זה במחסן. נשאיר את זה במחסן. זה, יש לי את זה. יש לי שרוול להקדים פשוט. לא נראה לי יש לנו. תשאיר אחד. אני משאיר פה. ואת הפורטר שמתי כבר שם. אוקיי. בואו נלך לשם, אחר כך נתחיל. צריך לברר שאין גלב למעלה. יש לך מחווה? לא. אני יש לי. וואלה. איזה משקל. אין ולד למעלה. אין ולד? לא. בוא נסגור אותה. טוב. אני אוריד פה את הקומה. אני מביא קומה ריקה ופורטר. סבבה. תוריד אותה בוא נוריד יחד כי היא כבדה. נכון? כן. רגע, לא כאן. איפה אתה שם? נכון. כן, דודו. בוא נראה רק אם סגור היטב. בסדר. כן. משהו לא ישפה. בואו נשים את הקומה. יש לי שני דברים. לשים את השרוול הכי טוב. לשים את השרוול קודם? כן. אתה לא רוצה לשים את מה? אתה לא רוצה לשים את האיזוליר בנד הזה? מה יש לך שם? יש לי... זה נייר דבק כזה. זה עבר כאן עד מעבר לפורטה. פשוט להראות להם. זהו. רגע. עכשיו, אולי ככה, אפילו קצת יותר למעלה, ככה. שזה ימנה שוד. אין תקרה? יש תקרה. אז אולי קודם את התקרה ואת זה על. וואלה, אינשאללה שיעבוד. למה? זה יעבוד, כל שנה זה עובד. זהו, ככה זה לא ישדד. זהו, יופי. אז זה אחד. אנחנו צריכים עוד... בוא עכשיו נשים בשמש. אבל בזמן השיעור גם הכוורות האלה יש להם שמש. כל שנה אנחנו עושים אחת פה, אחת שם. אבל זה שתי קומות. סבבה. את זאת העלינו רק לפני שבועיים. את העליונה? כן. אז אולי לא נשים כאן חצי קומה, אלא נוריד אותה למטה. את זאתי אנחנו שמים פה, את זאתי אנחנו מעלים ושמים פורטר? בוא נראה איך היא תיתן עשן. אם היא ריקה, יש פה מעלה חזקה. וואלה. לא, אבל שנייה, יכול להיות שהם העלו... מה אתה רואה פה, שעביות או...? לא, אני רואה פה חלות בנויות, הכניסו... זה חדש. כן, הכל חדש. אולי הם העלו את הקומה שהייתה קומה שנייה, העלו אותה למעלה, שלישית? לא, זאת קומה שהיא עוד לא חתומה. וואלה.
תראה איזה אגירה. כן. וואה. תסתכל רגע אם זה עלה. אז נחליף את הסדר של הקומות. לא נרדה את כל הקומות, כי את זה אי אפשר לראות. יש לך פה עלייה של 10? מה? עלה. לא, הורדתי את הגג וזה. לא, אבל זה עדיין. בוא, תוריד את הקומה הזאת. נשים אותה פה. וואלה? שותה נשן כאן, כשהדבש כאן חתום יותר, אין ולד למעלה. כן, אני רואה כבר שהדבש יותר חתום, אתה רואה? כן, גם רואים. יפה. יופי. אז בואו נוריד את זה גם. נחליף את הסדר. לא, אנחנו רוצים לשים את הקומה ריקה. רגע, שים אותה פה. הופה. רגע. אני הולך להביא את הפורטר. תביא. ניקח רק את הפורטר. מה? ניקח רק את הפורטר. לא, אולי כן כדאי. למה? למה? כי... פה זה לא... אתה חושב שכדאי חצי קומה? להשאיר לה אחר כך חצי קומה, ואת זאת כן לקחת בסוף בנברשת. אז אפשר לשים את החצי קומה פה. לא, אז עזוב, ככה הכי טוב. וואלה. בסדר? כן. וואלה. אחלה. בדיוק השבוע? היינו. יש. מספיק. אבל הפורטר